היום הזה חזרנו, העיר לוד חוגגת את פסטיבל הקולנוע החברתי, יוזמה של מרכז הצעירים שם, ואנחנו עם ליאור בניסטי, מנהל הפסטיבל. ליאור, שלום. שלום. ליאור, אז פסטיבל חברתי, מה זה אומר, פסטיבל קולנוע חברתי? פסטיבל קולנוע חברתי למעשה אומר שהתכנים של הסרטים שאנחנו מביאים הם ממסרים חברתיים, וכל הפעולות והאירועים שאנחנו עושים מסביב לסרטים הם גם עם אג'נדה חברתית מאוד ברורה. בעצם זה שזה קורה בלוד, זה גם מסר חברתי ברור. תן לנו דוגמאות, מה תציגו שם, מה יהיה בפסטיבל השנה? השנה יש לנו המון המון סרטים, מסרטי ילדים שאנחנו מקרינים, עם מסרים חברתיים, אנחנו עושים סרט לנשים חרדיות בלבד, יש לנו סרט שאנחנו מביאים מאתיופיה, שהוא כמובן לקהל דובר האמרית, יש לנו סרט דובר רוסית, סרטים ערבית, סרטים בערבית, יש לנו סרט שאנחנו מנגישים לאנשים עם מגבלה, לקויי ראייה ולקויי שמיעה, שהם יוכלו לחוות חוויה קולנועית אמיתית. יש לנו תחרות סרטי נוער, תחרות סרטים קצרים, תחרות אקטיביסט חברתי, שלל פעילויות ואירועים שקורים בפסטיבל. כמה הקהל הזה שאתם מכוונים אליו, חרדים, נשים, ערבים, באמת מגיעים לפסטיבל הזה שנערך זו השנה השלישית, נכון? הפסטיבל, כן, זו השנה השלישית שלו, והקהל רק הולך וגדל. השנה אנחנו כבר, יש כמה הקרנות שכבר סיימנו את המחירה של הכרטיסים כי הם סולד אאוט מראש. יש עוד כמה הקרנות שיש עוד מקום בהם, אבל רוב ההקרנות מלאות, אנשים מגיעים, ובאמת הקהל, זה יפה לראות את הגיוון מאנשים החרדים והערבים וקהילה להט"בית וחילונים ודתיים לאומיים, ובאמת גיוון יפה יפה. ליאור, אמרת קודם, הקרנה לנשים בלבד של אחד הסרטים, זה בדרך כלל משהו שאנחנו יודעים מעורר הרבה ביקורת, ההפרדה המגדרית הזאת, אז ספר על ההחלטה, איך מתמודדים עם זה בעיה פסטיבל? אני חושב שבסוף, בכדי באמת לדבר את השפה של קהלים מסוימים, חייבים גם להיות רגישים לקודים התרבותיים שלהם, ואני חושב שאין פסול בזה שאם יש תרבות ש... מפרידה בין הגברים לנשים בפעולות של פנאי, אין פסול בזה שאנחנו ניתן לזה מענה. והסרט הוא באמת סרט לנשים, הקרנה שהיא לנשים בלבד, וזו חוויה תרבותית איכותית לנשים שבדרך כלל לא חוות חוויות תרבותיות באופן תדיר. כן. אז זה שיש סרט שהוא גם כשר ומוכר, זה מאוד מאוד חיובי ומאוד מאוד נכון מבחינתנו. אז לצד הסרטים, מכתוב ואחרים שהוצגו שם, גם תזמורת שמנגנת מוסיקה מהסרטים, נכון? נכון, יש לנו תזמורת מקומית מלוד שמנגנת מוזיקה חיה מצנות מפורסמות, מטיטניק ועד רוקי. יפה, והכל במחיר של 10 שקלים לכרטיס. פסטיבל הקולנוע החברתי בלוד עד סוף השבוע. ליאור בניסטי, מנהל הפסטיבל, תודה רבה. תודה ליאור. תודה רבה.